איך שנעמדתי ועשיתי את הפסיעה הראשונה, בכיתי. פשוט התפרצתי בבכי. בפעם הראשונה אני מתרגשת ואני מסוגלת ללכת. הנה חשיפה מצולמת ראשונה למכשיר שעבור עשרות אלפים בישראל לבדה יוכל להיות לא פחות ממשנה חיים. ברגע ששמו לי את המכשיר, גם התחלתי ללכת. אתה רואה שאתה מפעיל את השלט, פתאום הרגל מתחילה לזוז, זה משהו שהוא בלתי יאמין. אני היום לא נופלת. אני פשוט לא נופלת. המכשיר שינה לי את החיים לחלוטין. הפלא הזה הוא הביונס, המיועד למטופלים אחרי אירוע מוחי, טרשת נפוצה, ובעצם כמעט כל מי שהיכולת שלהם ללכת בעקבות פגיעה מוחית, נפגע. והמכשיר הזה, הוא מייצר את תנועת כף הרגל בעזרת גירוי חשמלי של העצב. כל פעם שהבן אדם יצטרך להניף את הרגל, יהיה פולס חשמלי שיגרום להרמה של כף הרגל. בישראל לבדה עשרות אלפים שרגליהם פשוט לא מקבלות את פקודת ההליכה מהמוח. זה יצר מצב שבהרבה מאוד מצבים של עבודה, של כל דבר, לא הייתי מסוגלת ללכת. הקושי העיקרי היה שנפלתי תוך כדי הליכה. בתחקיר אנחנו מגלים שהביונס הוא הפתרון האולטימטיבי עבורם. הנפילות זה בעיה מאוד מאוד קשה אצל אנשים שסובלים מדרופפוט, מצניחת כף רגל. המכשור מטפל בנושא הזה. סטרייד אורתופדיה היא כיום החברה היחידה בישראל שמשווקת את הפלא הזה. זה בסך הכל רצועה, על הרצועה יושב מחשב קטן, והמחשב הזה יודע הכל. הביונס החשמלי הזה מחליף את הסד המגושם, המסרבל. הסדים האלה מעניקים יציבות לרגל, שומרים על המנח של הרגל, אבל יש גם בעיות עם השימוש בסדים. כל פעם שהייתי הולכת, אז הייתה לי גרירה וזה היה גורם לי לנפילות ומכות. לא יכולנו להיכנס למכונית, כי היה קשה מאוד להרים את הרגל. לא יכולנו ללכת לקניון, לא יכולנו לרדת מדרגות. אז אנחנו רוצים משהו קטן, שהוא פשוט, שהוא בבוקר קם, שם רצועה, לוחץ על הכפתור און, וזה הכל. אכן משתמשי הביונס מעידים מול המצלמה עד כמה שינה את חייהם מקצה לקצה. הביונס שיפר לי את איכות החיים ברמה משמעותית. בתפקוד היומיומי, בהליכה, בהשתתפות שלי. היא יכולה לרדת במדרגות כמו שצריך. היא יכולה להרים את התיק שלה. היא יכולה ללכת לבית ספר בלי שיעזרו לה. היא עצמאית. אני מסוגלת להרים את הרגל? ולעשות את הפסיעה הנכונה בלי ליפול. בבית החולים דנה שבתל אביב נערך בימים האלה מחקר עד כמה באמת יעילה הטכנולוגיה הזו. ברוב המקרים הילדים האלה נהנו משימוש במכשיר, ותופעות הלוואי היו מינימליות. דיווחים מאותם ילדים הם בגדול דיווחים חיוביים לגבי איכות באמת ההליכה שלהם. עבור רבים שוויתרו על הסד הישן ועברו לביונס, המכשיר הקומפקטי והנוח הזה הפך כבר לחלק מהגוף שלהם. הייתי באירופה, בהולנד, בלגיה וצרפת. הליכה של 12 שעות ביום, מעברים לא הכי יבירים. אתה הולך ומחייך, זו תחושה אדירה שאתה לא מפחד ללכת. עכשיו, כמה שקשה להאמין, אנחנו מגלים שהביונס המיוצר בישראל, אגב, לא מוכר לקופות החולים, והוא לחלוטין נעדר מסל הבריאות. המכשירים הממוחשבים, המכשירים האלה אינם ממומנים על ידי משרד הבריאות או קופות החולים, המכשירים האלה הם במימון עצמי. פרסתי אותו למקסימום, לקחתי הלוואות, זה לא צריך לקרות. מפתיע לגלות איך מתעלמות קופות החולים ומשרד הבריאות מהפתרון הזה. כשאתה רואה ילד משותק, ילד נכה, שכל החיים שלו סובל, ובמכשיר קטן, שאתה שם על הרגל, והוא נותן לך ללכת. הלוואי שקופת חולים הייתה מכירה בדבר המהמם הזה. כששמו לי את המכשיר על הרגל, אמרתי, יעלה מיליון שקל, אני קונה אותו. לא היינו יודעים. המכשיר עולה הרבה כסף, אבל שווה כל אגורה. הביונס הוא כיום הטכנולוגיה המתקדמת ביותר בעולם להנעת רגליים משותקות, והוא יוצק אושר לחיים, לא פחות. אף מכשיר שהרכבתי לא
לא שיפר לי ככה. היום שאני הולכת בבית ספר, באמת אומרים לי, וואו, איזה יופי את הולכת, איזה יפה. ובזכות הביונס, אבא יכול להרים את הבן שלו. לפני כמה שבועות אפילו הצלחתי בפעם הראשונה להרים אותו לכתפיים, בעזרת המחשב. אתה רואה ילדה מאושרת. היא קיבלה את המכשירים, אתה יודע מה אמרה? זה היום המאושר בחיי.